הנה מה שקרה. עד לפני כמה ימים תכננו לערוך כאן עימות בין המתמודדים בפריימריז על רשות מרץ, זהבה גלאון ואילן גילאון ותמר זנדברג. במקום זה נערוך הערב עימות בין תמר זנדברג לבין המציאות. חברת הכנסת תמר זנדברג איתנו, המנצחת הגדולה של השבוע. אחרי הפרישה... של השבוע. השבוע הרווחת בגדול אחרי הפרישה המפתיעה של זהבה גלאון ואילן גילאון. לא מספיק שהמצביעים עזבו את מרץ, עכשיו גם המתמודדים. אבל... קודם כל צריך לאחל החלמה מהירה לאילן גילאון. נכון, אנחנו מצטרפים לזה. ישוב אלינו במהרה. את כבר יש לך טון כזה ממלכתי, מנהיגותי. לא, כי אני לא, אנחנו פה בזה, מנצח וזה. זה קודם כל רפואה שלמה, ושחזור לנו מהר. ותודה לזהבה שכל כך תמכת בה ורצית שהיא... ולזהבה להצדיע, באמת להצדיע. באמת, מנהיגה בשורה אחת עם שולמית אלוני ויוסי שריד. באמת מהמנהיגות הגדולות, לא רק של השמאל, גם של ישראל. זה הזמן להגיד לך שזה הכל הייתה מתיחה, והיא הפתיעה והיא כן מתמודדת. זהבה? טוב, כולכם כל כך חברים. לא, בחירות זה דבר טוב. בסדר, ובוסקילה ודאבו, שני האבי, גם הם מתמודדים. נכון. ומאחל גם להם בהצלחה, אבל זה נראה שאת עומדת להיות מנהיגת מרץ הבאה. ואת, אני התכוננתי, את בעד סיום הכיבוש של הפלסטינים. נכון. ואת בעד השארת המסתננים מאפריקה, ואת בעד שיפור התנאים של עובדים זרים, ואת בעד זכויות לבעלי חיים. יכול להיות שהבעיה שלכם במרץ שאתם עוזרים רק לאלה שאין להם זכות הצבעה? הרבה אמרו לנו את זה, כן, אבל אתה יודע, אנחנו לא עוזרים רק לעצמנו. יש כאלה שעוזרים לחברים שלהם, מסדרים להם רפורמות בשביל שורה במדור הרכילות, ואנחנו עוזרים לכל בני האדם. אני קראתי באינטרנט את המצע שלכם, אני קראתי שאתם בעד מדינת רווחה שוויונית שדואגת לכל אחד ואחד מהאזרחים החלשים, ובעד הפרדת דת ממדינה ושיקום עזה, וסיום הכיבוש ביהודה ושומרון, והקמת מדינה פלסטינית שירושלים היא בירה משותפת לשתי המדינות. ואז רציתי גם לקרוא איך בדיוק אתם מתכוונים לעשות את הכל, אבל זה ביקש ממני לשלם עוד 4.90 מהאתר, אז אני לא יודע. זה נאיבי, זה נאיבי. תשמע. זה יפה, זה נאור, זה מתקדם, זה ליברלי, זה הומני, זה נאיבי. יו, תשמע, בוא, תסתכל רגע, בוא אני אשאל אותך, אוקיי? כן. אתה בעד תחבורה ציבורית בשבת? כן. אתה בעד זכויות אימוץ ללהט"ב, כן. הומואים, לסביות? אגב, אני גם בעד שסטרייטים יוכלו להתחתן במדינה הזאת. גם אנחנו בעד. אתם כולכם דואגים כל הזמן ללהט"בים. לא, אתה צודק, כן. נישואים אזרחיים זה לכולם. נכון. ואתה בעד שוויון בין נשים וגברים? כן. שלום? לא עם כולם. עם רובם. עם חלקם. אז תדע שרוב הציבור הישראלי, לא רק שתומך בעמדות של מרץ, גם העמדות של מרץ שפעם התחילו מאיזה מקום אוונגרדי ואולי אפילו רדיקלי, הפכו ברבות השנים לקונצנזוס בחברה הישראלית. כל מה שאתה רואה את ישראל היום זאת עבודה של מרץ. זה קרה. זה משהו שיכול להביא אותך לחקירה בקרוב ישראל. אני לא מדבר, אל תלכי לאיפה שקל. לא, בסליחה, בהתחלה הסתכלו עלינו במבט הזה. ואחר כך אנחנו יושבים כאן כולנו, כן, וזה שלום ושוויון וזכויות אדם ואזרח. איפה זה הכל? את מבינה שכל הפיות והחדי קרן שראית שבוע ברחוב זה ילדים מחופשים? זה לא משווה מקורה. אתה יודע איך אומרים, בהתחלה מתעלמים ממך, אחרי זה צוחקים עליך, אחר כך נלחמים בך, ואז אתה מנצח. ואז שוב מתעלמים ממך, תשאלי את זהבה גלאון. אני רק אומר שהסייקל הזה, זהבה גלאון במובן הזה היא מייצגת מאוד טובה של מרץ, כי אפשר להגיד עליה הרבה דברים, אבל אי אפשר להתעלם. זאת מרץ. זה מה שמרץ תמיד הייתה. היא הייתה פורצת דרך, ועשתה מהפכות בחברה הישראלית, ותעשה את זה שוב. בסדר, מבחינתך. תקני אותי אם אני טועה. גם לפני סיום של תהליך מדיני, קודם כל ישראל צריכה לצאת מיהודה ושומרון ולסיים את הכיבוש. אבל ב-93, אחרי אוסלו, כשהיה קצת פחות כיבוש ביהודה ושומרון, קיבלנו פיגועים איומים, וב-2006, אחרי ההתנתקות, כשהיה קצת פחות כיבוש בעזה, חמאס עלה לשלטון, יכול להיות שהקנאביס בחק לך את הזיכרון לטווח קצר ויביא לך במקום זה טילים לטווח ארוך? אתה צודק שהבעיה מספר אחד, גלולת הרעל של מדינת ישראל, זה השליטה הצבאית על הפלסטינים. תראה מה קורה, במשך 50 שנה, מדינת ישראל, הצבא שלנו, במקום להגן עלינו בתוך גבולות בטוחים ומוכרים, הוא שולט על עם אחר מחוץ לגבולותינו. ועוסק שם במשימות שיטור על אוכלוסייה אזרחית. זה גורם לאלימות, זה גורם לייאוש, וזה גורם לאובדן התקווה, וזה, אם יש איום קיומי אחד על מדינת ישראל, זה המשך המצב הזה. עכשיו, מה אנחנו מציעים? אנחנו אומרים, צריך לפתור את זה, צריך לצאת מהמצב הזה, באמצעות פתרון
ואז מסתכלים עלינו במבט שלך ואומרים לנו, אתם נאיבים, אתם חולמנים, למרות שזה הפתרון הכי פרקטי, פרגמטי, מעשי, ואפילו היחיד האפשרי. אני אוהב את זה שאתם בשמאל כל כך בטוחים שהשלום הוא יבוא בקלות, כשאחרי שזהבה גלאון ואילן גילאון פרשו, שניהם, יש מלחמת האשמות בין האנשים שלהם, מי פרש קודם וזימבר את הפרישה של השני. אבל אנחנו והפלסטינים זה עוד רגע קורה. בסדר גמור. קודם כל, זה לא עוד רגע קורה, אבל זה חייב לקרות וזה יקרה. אבל כמו שזהבה גלאון המומחית לריקוד יודעת, צריך שניים לטנגו. לעומת זאת... ואתם שמים את כל העתיד הפוליטי שלכם, את כל הכוח הפוליטי שלכם, בידיים של פלסטינים. כבר הרבה זמן. בדיוק הפוך. שמע, מדינת ישראל היא תוצר של התנועה הציונית. התנועה הציונית תמיד ידעה לקחת את גורלה בידיה, ולא להאשים לא את אבו מאזן, ולא את ההוא, ולא את זה. איך דווקא היום, כשאנחנו במצב הכי חזק שהיינו בתולדותינו, במקום לקחת את גורלנו בידינו שוב ולגרום למציאות לקרות, אנחנו הופכים את עצמנו לחלשים ומחפשים אשמים. את אמרת, השבוע כתבת את זה, שמרץ היא צריכה להיות כמו הבית היהודי של השמאל, סוג של בית חילוני, שזה זה טוב. זה טוב שלמרץ יהיה בית משלה, כי אחרי שתגרמו לחמאס, תשבת על כביש 6, תוכלו לעשות החלפת דירות ולברוח לברלין. ברצינות על העמדות המדיניות, כי זה קל ללכת למקומות של שוויון בין גברים לנשים, וזכויות גייז, ולתחבורה הציבורית בשבת, ולשילומים תלמוני. קודם כל, זה הכל נובע מאותה תפיסת עולם. זו תפיסת עולם אחת, צדק, שוויון ודמוקרטיה, ומשם כן, לסיים את הכיבוש, ומשם הפרדה דת ומדינה. זה גם תפיסת העולם של ילדים בצופים, בואו נדבר את התוכל. אתה רואה היום הזיה משיחית מובילה את מדינת ישראל, גזענית, מספחת, מובילה אותנו לאפרטהייד, אתה עושה על זה מונולוגים כל שבועיים, זה היום. וזה נחשב הגיוני, וזה נחשב שומר על הביטחון, ולעומת זאת פתרון פרגמטי, סביר, שכל העולם תומך בו, שהוא פשרני, שהוא מציאותי, ושהוא יכול לקרות, הוא לא לגמרי פשרני. זה נחשב נאיבי. הוא לא לגמרי פשרני, כי את אמרת, מבחינתך אין הבדל בין עמונה לאריאל, שכל ההתנחלויות הן בלתי חוקיות. מה לגבי לגליזציה? בדיוק, זה לקחת דבר לא חוקי ולהפוך אותו לחוקי. כן, אבל זה לא מה שנעשה עם ההתנחלויות. עם ההתנחלויות זה יעבוד הפוך. אבל נחזיר את המתנחלים הביתה. את אריאל. תשמע, אתה פתחת פעם הפעם, ראית איפה זה אריאל? פה חשוב. שמע, העובדה שמדינת ישראל התנחלה בגדה המערבית, זה בהתחלה אמרו זה לצורכי מיקוח, לצורכי מסע ומתן עתידיים, היום מדינת ההתנחלויות השתלטה על מדינת ישראל. אבל יש מציאות. וזה מתחיל לסכן. אבל יש מציאות גם בשטח. נכון, יש מציאות בשטח. יש 400,000 איש או 300,000 איש שיושבים שם וגרים שם. זה נורא קל לבוא ולהגיד. רובם הגדול יישארו במקומות שלהם, ומי שיעזו זה הגבול, ואלה שמסכנים את העתיד שלנו לשלום בר קיימה, יצטרכו עם כל הכאב שבדבר לחזור הביתה לתוך מדינת ישראל. אני אשאל בעוד כיוון על היכולת שלך לחזות תזוזות גיאופוליטיות במזרח התיכון, כי את, כשאהוד ברק היה שר הביטחון, את הפגנת מול הבית שלו באופן יומיומי בדרישה לא לתקוף את איראן. נכון. זה חבל שאת לא ממשיכה עם זה גם עכשיו, כי האיראנים הם כבר בגולן, והם ישמעו אותך יותר טוב מאהוד ברק שבקומה ה-30. מאוד מתקצר מהאיראנים. קודם כל, מה שאתה מתאר זה בהחלט חלק מהבעיה, והסיבה שמדינת ישראל צריכה להיות א', חזקה, וב', להיות בתוך הבריתות הנכונות במזרח התיכון, זה בדיוק המצב שאתה מתאר. עכשיו, הדבר שכרגע מונע מאיתנו להיות חברה מלאה בקואליציה הבינלאומית נגד איראן, בצד הנכון במזרח התיכון נגד דאעש, זה שכל העולם מסתכל ואומר, יש לכם סכסוך עם הפלסטינים ואתם לא מצליחים לפתור אותו. ולמה אנחנו לא מצליחים לפתור אותו? כי ראש הממשלה והממשלה שלו שבועים בידיים של לובי מתנחלי, שהם חזקים מאוד בתוך הממשלה, והם מונעים כל פתרון. זה 4% מאזרחי מדינת ישראל, שקובעים מה קורה לכל שאר אזרחי המדינה. אני רק רוצה להודות לך מאוד על זה שלא השתמש במילים היוזמה הסעודית, כי יש לי שכנה שמאלנית שיש לי כאן משחק שקיעה, וכל פעם שהיא אומרת היוזמה הסעודית אני שותה כדי לשכוח. ויש לי בעיות כבד. מה? אתה רואה מה ביבי גורם בזה שהוא לא מכיר ביוזמה הסעודית? זה מסכן את הבריאות שלך. אני רק לא חושב שביבי ושרה נתניהו, ואפילו לא נפתלי בנט ובצלאל סמוטריץ', הם הסיבה היחידה או הסיבות היחידות לזה שאין שלום במזרח התיכון. אני חושב שבצד שאת מאוד שואפת להגיע איתו לשלום, יהיה לך מאוד קשה להגיע לסכם. קודם כל, אף פעם אין סיבה יחידה.
זה נכון. דבר שני, יש לנו בעיה ואנחנו צריכים להכיר בה. וזה מה שבשנים האחרונות עושים את כל המאמץ לטשטש. לטשטש את הקו הירוק, להכחיד את המילה כיבוש, השמאל הפך לאויב. כל זה למה? כי אנחנו לא רוצים להכיר בבעיה, והיא השליטה הצבאית הישראלית על הפלסטינים ועל השטחים שהם מחוץ לגבולותינו. זה לא עד כדי כך קשה, קודם כל, להכיר בבעיה הזו, ודבר שני, להתחיל לעשות משהו כדי לפתור אותה. עכשיו, נכון, אתה יודע, אתה... בינתיים, המשהו שאת עושה כדי לפתור אותה ולהוכיח שאת מוכנה לשבת עם אויבים שלך ולדבר, זה שיודעת שאת מוכנה לשבת בקואליציה עם אביגדור ליברמן. זה לא מצחיק, זה אמת. זה היא באמת אמרה ולא יפה לצחוק. מי היה מאמין? לפני שנה, מי היה מאמין שאת תהיי בדרך לקואליציה עם ליברמן וביבי יהיה בדרך לכלא על חומרים שהוא ישן? מי? תראה, אני יודעת שזה נורא מצחיק את כולם, במיוחד את אנשי הימין, אבל הממשלה הזאת תתחלף. כי היא מושחתת, והיא שבעה, והיא מסואבת, ולציבור נמאס ממנה. אבל עם ליברמן את מוכנה... ומי שתחליף אותה זאת ממשלת שמאל-מרכז, שמרץ תהיה חזקה ומשפיעה בתוכה. מה זה שמאל-מרכז? יאיר לפיד הודיע בכמה וכמה הזדמנויות שהוא ימין. מקסימום ימין-מרכז. אז אתה יודע מה? שמאל-מרכז זה אתם... תשמע. גם את לפיד וגם את גבאי כבר ראינו כמו שבשבת. פעם אחת הוא ימין ופעם שנייה הוא אומר שהמצור על עזה זה לא יהודי. גבאי פעם אחת הוא שכח מה זה להיות יהודי ופעם שנייה הוא יעשה שלום. האנשים האלה בלי מרץ הם ימין. עם מרץ הם חוזרים, אנחנו ממריצים אותם ומזכירים להם מה הם אמורים להיות. בוא נדבר מה הם אמורים להיות. את כתבת השבוע באתר של מרץ. שמאל שמאמין בעצמו הוא שמאל שמנצח. ואני אגיד לך לשמאל את מה שאני אומר על אלוהים, אני אאמין בו כשאני אראה אותו. כי בשלוש השנים, אני אגיד לך ברצינות, זה לא בדיחה על הקוטן של השמאל, זו שאלה אמיתית. כי בשלוש השנים של הממשלה הזאת עוד מעט, הממשלה הכי ימנית ודתית שהייתה לנו, אנחנו חטפנו אינתיפאדה משפילה ופשעי שנאה איומים נגד ערבים ונגד גייז, ומלחמה פסיכית נגד בית המשפט והתקשורת והאליטות, וביבי הוא במצב הכי פגיע שהוא היה אי פעם, ועדיין השמאל לא מצליח לסחוף את הציבור ולהיות אלטרנטיבה לשלטון. איך יכול להיות שבין תיק 1000 ל-2000, ל-3000, ל-4000, הדבר שהכי קרוב להיסגר מחוסר עניין הציבור זה מרץ? איך זה יכול להיות? קודם כל, עצור כאן, נכון, מרץ עולה עכשיו, בסקרים, ומר... נכון, ומרץ זה בדיוק התפקיד שלה, להיות הגורם הממריץ בפוליטיקה הישראלית, כי בדיוק אתה רואה את אלה שטוענים לכתר מול ביבי. בסדר. אם הם מתחפשים לביבי, אז אנחנו בפורים, אז הציבור יש לו את המקור, הוא תמיד יעדיף את המקור על החיקוי, בשביל זה צריך שם את מרץ, שתמשוך את כל המחנה שמאלה, ותהיה הרוח שנושבת בגלגלי השבשבת הזאת, ותחזיר אותה לכיוון הנכון, הציבור מאמין בעמדות שלנו. אז איך קרה שאנחנו השתכנענו שאנחנו כל כך קטנים ולא משפיעים? כי אתם הפכתם למפלגה נישה תל אביבית שלא מצליחה להביא קולות מהפריפריה. את יודעת כמה קולות קיבלתם בבחירות האחרונות בקריית מלאכי נגיד? 32 קולות. בסדרות 96 קולות. את מבינה שבסדרות כשהמון אנשים רצים ברחובות ושאר אנשים מסתגרים בבתים ויש רעש מהרמקולים זה לא מרתון? את מבינה שזה... מרץ קיבלה 165 אלף קולות בבחירות האחרונות בכל הארץ. נכון. המטרה שלנו היא 300 אלף קולות, ואנחנו נביא את זה על ידי מהפכת הלא מתנצלים שלנו. אנחנו הגיע הזמן שנפסיק להוריד את הראש, ונפסיק להתנצל על מי שאנחנו ומה שאנחנו, אלא נהיה שמאל שמאמין בעצמו, והוא שמאל שמנצח. אבל את אומרת שאת תביא את מרץ לעשרה מנדטים. מאיפה תביא את המנדטים האלה? הם הרי לא יבואו לא מהימין ולא מהדתיים, נגיד קצת ממפלגת עבודה והשאר מה? מהרשימה המשותפת? את מבינה את האירוניה בזה שמרץ כדי לשרוד, כדי להימנע מהשמדה, תיקח משהו שייך לערבים? את מבינה? אנחנו נביא את הקולות האלה מאנשים שמאמינים בעמדות שלנו ולא מצביעים. הם הצביעו למפלגות אחרות, כן, בעיקר בגוש שלנו, הם הצביעו למחנה הציוני כי הם חשבו להחליף את ביבי, והם הצביעו יש עתיד כי הם חשבו שזה היום שבו הוא אומר שיש הדתה ולא מתפלל בכותל. אבל האנשים האלה מאמינים בעמדות של מרץ, הם מגדירים את עצמם שמאלנים, והם לא הצביעו כי הם לא תפסו אותנו כרלוונטיים לכוח, להשפעה, לשינוי. וזה הדבר הראשון שבו אנחנו צריכים לשכנע אותם, שכן, אנחנו מאמינים בכוח שלנו לקחת את העמדות האלה, לתרגם אותם למעשים, ולהתחיל לשנות שוב את מדינת ישראל. תודה רבה לך על זה שבאת, ובשבוע כזה, שאת בשיא העניין הציבורי והתקשורתי, בצוות של שבעה ימים, הולך איתך לכל מקום, עוד מעט תוכלו לקרוא את כל הדעות ואת כל המשנה של חברת הכנסת זנדברג בידיעות אחרונות, בשבעה ימים, ואת מצביעי מרץ למצוא בציור השבועי לילד, כי אין הרבה. תודה רבה, לתמר זנדברג, אנחנו סיימנו לערב.